ואנחנו היום בתוכנית מיוחדת לחול המועד, אבל עדיין מורן פלד איתנו, ועדיין אנחנו רוצים לצמוח רוחנית גם בחול המועד בספירת העומר, ומורן, מה בפיך? האמת שאותי זה מאוד משעמם. ואני גם לא כל כך מבין למה אני צריך לספור, שזה דבר אחד, וגם החגיגיות שבו סופרים נניח בבית כנסת, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, ולקחת לך, במ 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 במ, הנני מוכן ומזומן, לקיים מצוות עשה. אוקיי? מצוות עשה, יש איזושהי מצווה, אני מוכן ומזומן לקיים אותה, שזה מצווה של ספירה בעצם, ממחרת חג הפסח עד לשבועות, 50 יום. וכל יום אני כאילו מציין אותו, ובצורה חגיגית ומתלהב, אבל אני תמיד מרגיש, כשאני נמצא בבית כנסת ואני שומע את זה, אני תמיד מרגיש כאילו יש לנו איזשהו ילד דחוי, שלא כל כך יודעים מה לעשות איתו, אז בשביל שהוא ירגיש קצת יותר טוב, שרים לו שיר, אומרים, לקיים מצוות עשה, במ במ, כאילו יש, לא באמת מבינים מה מסתתר מאחורי הספירה הזאת, לא באמת מבינים מה המשמעות שלה, אבל בגלל שלא נרגיש שאנחנו עושים איזה משהו לא עלינו מיותר, אז הופכים את זה למין חגיגי כזה, מכניסים בזה ככה התלהבות. אבל בכל אופן, אתה אומר, הבאת את הנושא הזה היום, אז אני מניח שאפשר כן לצמוח ממנו רוחנית, לא רק להגיד עליו דברים לא טובים. קודם כל, אפשר לצמוח רוחנית מדברים שמעצבנים אותך ואתה לא מתחבר אליהם. הרבה פעמים יותר ממה שאתה כן מתחבר אליו. כי ברגע שאתה חופר מתחת לפני השטח, אתה מוצא. אתה מוצא, וכשאתה מוצא זה הרבה פעמים יותר מלהיב או מעניין מאשר, אתה יודע, מה שמובן מאליו. טוב, אז מדובר במצווה שאנחנו מצווים עליה מהתנ"ך, שאנחנו סופרים מהעומר, אנחנו מניפים את העומר בפסח. העומר הירוק של השעורים. כן. ובשבועות יש לנו את החיטים, כן? אז יש לנו איזושהי תקופה בין הקציר של השעורים לקציר החיטים. אותו חקלאי שמביא את השעורים, והוא יודע שיש לו איזושהי תקופה שהוא לא יודע מה יקרה באותה תקופה, של בוא נאמר בערך 50 יום, שבין קציר השעורים לקציר החיטים, והוא באיזושהי חרדה, והוא כאילו עושה לעצמו איזושהי טבלת ייאוש כזאת, הוא סופר. נכון. כן? אז זה מובן אחד של ספירת העומר, שאני מבין אותו, אם כי אני לא לגמרי מתחבר אליו. מה שאני כן יותר מתחבר זה, אני לוקח את זה ממש מכיוון אחר, מכיוון של ספירה, שהמטרה שלה זה שימת לב. אוקיי? אני, כמי שמתרגל מדיטציה, אני מתרגל מדיטציה בודהיסטית כבר כמה שנים, ואחד הדברים הבסיסיים במדיטציה זה לספור. אתה סופר את הנשימות שלך. שאיפה, 1. נשיפה, 2. ולמה אתה סופר את הנשימות שלך? כדי שתשים לב אליהם, כי אתה רגיל הרי לנשום, לשאוף ולנשוף, בלי לשים לב לזה ביום יום שלך. בשביל שתשים לב למה שקורה סביבך, ותשים לב לנשימה שלך, וברגע שהדעת שלך מוסחת, תשים לב לזה שהדעת שלך מוסחת, אתה סופר. אתה סופר את הנשימות. זאת אומרת, ספירה כשימת לב. שים לב. שים לב למה שקורה פה. שים לב למה שקורה ביום הזה. היום הזה, היום השני לעומר, היום השלישי לעומר, הוא מיוחד. יש לו קיום בפני עצמו. הוא מיוחד. שים אליו לב. כן? ולמחרת שים לב ליום ההוא. וזה מעניין נניח שבתחילת ספר במדבר, שהקריאה של תחילת ספר במדבר, זה פרשת במדבר, זה בזמן ספירת העומר. גם יש ספירה. בני ישראל יוצאים למדבר ולפני זה סופרים אותם. סופרים אותם ויודעים, המנהיגים יודעים את כל האנשים, כל הגברים במקרה הזה, בשמות שלהם. אז הספירה כן חשובה. כן, אתה אמור לשים לב, אתה יוצא למדבר, שים לב, תספור, כמו שאתה סופר חיילים, תשים לב מי נמצא איתך, מי לא נמצא איתך, כן? עם מי אתה הולך, כן? בגלל זה אתה סופר. אבל זה נותן לי, כשאני סופר, מאחרי חג הפסח, עד שבועות, זה נותן לי איזשהו מימד של הליכה, של תנועה, של ספירה, של זמן, של שימת לב, כמו שאמרת על הנשימות, אז אני שם לב לזמן. כן. זה אחרת לא הייתי שם לב, אילולא הייתי סופר. זו תקופה שהיא הייתה ריקה. היום אנחנו מילאנו אותה, ויש גם את ל"ג בעומר, שזה מאוחר יותר למצווה של ספירת העומר, זה בכלל המאה השנייה לספירה, כן? אז יש לנו מועדים, כן? ל"ג בעומר, ויש לנו מועדים לאומיים,
בזמן של ספירת העומר. אבל זאת הייתה איזושהי תקופה של 50 יום שהייתה ריקה לגמרי מחגים. וכדי שתמלא ציפייה, עכשיו למה אתה נמלא ציפייה? אתה יוצא ממצרים, נכון? אתה חווה חוויה של יציאת מצרים בליל הסדר, ואתה מקבל את התורה בשבועות. אוקיי? אז כדי שתתמלא ציפייה וכדי לא תריץ את הימים האלה, כאילו, וואלה, עוד 50 יום. בין יציאת מצרים לבין קבלת התורה, אתה מקדיש לכל יום, אתה נותן לכל יום מקום. אני חושב דווקא מהמקום של זה ימים שאתה רוצה לבזבז אותם. אז דווקא מהמקום הזה תשים אליהם לב. כמו בחיים שלנו, שאנחנו רוצים לבזבז דברים מסוימים. אנחנו רוצים, יש לנו איזושהי ציפייה על איזשהו מאורע מאוד מאוד חשוב, וזה קורה עוד כמה ימים, אנחנו רוצים, אז כל מה שקורה בזמן הזה, שבין עכשיו לבין אותו מאורע חשוב, מבחינתנו הוא לא חשוב. ואז אנחנו מבזבזים זמן. אני חושב שהמסר הוא, אולי אפילו אפשר להגיד מסר בודהיסטי במובן מסוים. אל תבזבז את הזמן שלך. נכון שאתה הולך לקבל את התורה, אבל אל תבזבז את הזמן, כי גם החוויה שלך, החוויה של לקראת קבלת התורה, אם תשים אליה לב, תקבל את התורה אחרת. כן? כי תהיה מרוכז בהווה, תהיה מרוכז במה שעובר עליך, באיזשהו תהליך שאתה עובר לקראת התורה, תהליך של יום-יום. שים לב. אז בואו נשים לב באמת. בואו נשים לב, לא רק אנחנו נמצאים בתקופה שמעודדת אותנו לשים לב, לא רק לאותה ספירה, אלא בכלל, אחד לשני, לעצמנו. ואולי ספירה זו דרך מסוימת, אחת מן הדרכים כדי לשים לב. אני מצאתי שזו דרך מצוינת, לשימת לב. מעולה. טוב, אז אנחנו ניפגש בשבוע הבא. שיהיה חג שמח. חג שמח, חול מועד שמח. להתראות.